אתם רואים פה את המיקרופונים, כל הציוד, כל אזרח שבא כל אזרח שבא היה מקבל מכשיר הקלטה שוב לחמש שפות ומאשרים את מה שאני אומר והיה מסתובב את זה ויכולה לקלוט כל שפה אנגלית, צרפתית, רוסית או שאר השפות ואני הייתי מסתובב פה במקום הזה רק לדאוג לנושא הזה שזה הכל יתפקד בסדר זהו בואו נסיים בסיפור מאוד מאוד מרגש, כיוון שהבנתי שזמנכם קצר. השוטרים הציעו אותו להורג, אנחנו... אני בדיוק עכשיו מספר על ההוצאה להורג. בסדר. אז מיקי גולדמן הוא זה שבעצם עד להוצאתו להורג, והוא זה שמפזר את האפר שלו בים, מהספינה, כי הם דרך אגב התיעוד בנמל על זה שהספינה יוצאת וחוזרת. מיקי... יושב לאורך כל המשפט, הוא היה עוזרו של צרווסיוס, יש לו סיפור מאוד, סליחה, עוזרו של גדעון האוזמן, יש לו סיפור מאוד מאוד מיוחד. כמו שאתם יכולים לראות על העוזרו שלו, הוא ניצל אושוויץ בירקנאו. המספרים אומרים שהיית באושוויץ בירקנאו, רק שם סימנו את מי שסימנו בצורה כזאת, את היהודי. הוא נולד ב-1925 בפולין, הוא גדל בעיירה בשם פשמיש, דרום מזרח פולין, כשהגנאצים כובשים את פולין, העירה שלו הופכת להיות גטו, ומתחילים לאט לאט פוגרומים, ועד שב-42 גם מתחילים לשלוח את היהודים לבלז'ץ ולאושוויץ, המשפחה שלו נשלחה לבלז'ץ משם. כמה חודשים לאחר ששולחים את המשפחה שלו לבלז'ץ, הוא היה מסופח לחוליית עבודה שנקראת טרנספורט קומנדו, היה צריך ללכת עם פוס בעגלה, ולפנות בתים של יהודים שנרצחו בגטו. ולקחת את הרהיטים שלהם לגרמנים. יום אחד הוא מגיע לביתו של מנהל תחנת הרכבת, שהיה יהודי שנרצח, ותוך כדי שהם מפנים את הרהיטים, הוא נתקל בערימה של ספרים מתחנת הרכבת. מיקי אומר שברכבות הללו שולחים יהודים, וגם את המשפחה שלו, אני אכביא את אותם מסמכים, כדי שאולי וככה אני אתרום את החלק שלי. לדאבונו הרב, מישהו רואה אותו, שהוא מחביא את המסמכים, ומלשין עליו בפני מפקד הגטו, שוואמברגר היום. שוואמברגר מעמיד אותו במרכז הגטו, לוקח שוט ומתחיל להלקות אותו 80 פעם, עד שהוא מאבד את ההכרה. למזלו הרב של מיקי, שוואמברגר חס על חייו ולא יורה בו ברקה, כמו שהוא היה עושה בדרך כלל. מיקי בסוף המלחמה צועד בצעדות המוות, ותוך כדי שהוא צועד בצעדות הללו, הוא מצליח לברוח. בלי שיראו אותו, והוא מסתתר במחסן של בית פולני. כעבור כמה שעות הדלת נפתחת ואומר, הייתי לפניי מלאך, נערה פולניה צעירה, שביד אחת מחזיקה כוס חלב, וביד השנייה פרוסות לחם, וכך במשך כמה ימים הם שומרים עליו מכל משמר. מיקי מתחזק, עומד על רגליו, מתגייס לצבא האדום, נלחם, נפצע, עולה אחר כך לארץ, מתגייס למשטרת ישראל ב-1949, ב-53 יוצא לקורס קצינים. ב-58 מתפטר מהמשטרה כיוון שהשכר היה מאוד מאוד נמוך, אבל לאחר בעצם הודעתו של בן גוריון, הוא מחליט לחזור חזרה למשטרה, ואכן הוא מתגייס למשטרה, הוא זה שהיה עד להוצאתו להורג, והוא זה שמפזר את האפר שלו בים. הוא כיום בן 93, אני מאחל לכולכם, ברוך השם, אריכות ימים אני רואה שיש, אז לא רק אריכות ימים, שגם תזכו להיות באמת צלולים ושיהיה לכם יישוב הדת כמו שיש למיקי, עד כמה שאפשר, עד יומכם האחרון. ומיקי כל שנה גם נוהג ללוות פעם בשנה את אחת המשלחות של המשטרה לפולין, זה נקרא עדים במדים. עדיין. לפני חודש וחצי הוא גם היה באחת המשלחות. ובמסגרת אחת המשלחות לפני כמעט 4 שנים, הפגישו אותו באושוויץ בירקנאו עם אותה נערה שהציעה אותו, מפגש ראשון שלהם אחרי 4 שנים, קוראים לה סטפה, וכמובן שהם חסידי אומות העולם. אז יש לי עוד משהו להראות לכם, אם כבר התרגשתם. הנה, אני אשים לכם את זה, מי שרוצה לצלם. אני אביא את זה לאנשים שיושבים שם. בני. ועוד משלחת, עוד פעם מיקי, סליחה, לקחו את כל הקבוצה
לפשמיש, למקום שבו מיקי בעצם מוכה, שם הוא מספר את הסיפור שלו, ובסיום הסיפור, המפכ"ל והרב הראשי, הרב לאו, העניקו לו דרגות סגן ניצב. מיקי השתחרר בדרגת רב פקד, והעניקו לו דרגות סגן ניצב.